טוב, שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם את הקסם של מעלית השטן. מוציא את הקלפים, שנייה יש לי כאן כמה קלפים פשוט עם גימיקים, זה לא כל החבילה, וגם הקסם גימיק. קודם כל לקסם זה מסתכלו 4 המלכים, אתם יכולים, אבל מאוד מאוד רצוי, 4 קלפים אותו דבר, נגיד תשלב, או 5 טילטן, 5 טילטן, 5 טילטן, 5 טילטן, זה לא טוב ככה, אבל אני לא פותח 4 חבילות, כי אני לא אפתח 4 חבילות, רק בשביל הקסם הזה, לא משנה. תראו, ניקח 4 נגיד מלכים, אתם תעשו את זה קלפים אותו דבר אם אתם רוצים, אתם יכולים כמוני, זה לא משנה, ואנחנו ניקח את הקלף 4, הנה, קלף גימיק. רגע, בואו נוציא גם את הקלף גימיק, הנה. קלף גימיק עם בחוץ. טוב, אנחנו נצטרך להוציא את הקלפים הבאים. 2 טילטן, 3 עלה, 5 עלה, 4 עלה ואס עלה, שאת זה אתם לא יודעים. שימו לב מה יש לנו כאן. יש לנו כאן 5, 4, 3 ו2. עכשיו את האס יש לנו גם כאן מסתתר שאתם לא יודעים. תכל'ס יש לנו 8 קלפים, אבל עם זה 9. את האס אנחנו שמים מתחת ל5. 5 וסוגרים את זה כאילו זה 1. 5, 4, 3, 2. סוגרים 1, כאילו, אתם מראים להם, יש לי כאן 2, 3, 4, 5. אז אתם, כאילו, אתם עושים דאבל לפני 5, לא משנה, 2, 3, 4, 5, ואתם מראים להם 4 מלכים, או את הקלפים שאתם עושים. מלך לב, מלך יהלום, מלך עלה ומלך טילטן. ואז אתם פשוט, יש לכם 2, 3, 4, 5, ואת הקלף הסודי, הסעלה שהם לא יודעים. אז אתם אומרים להם שתניחו עכשיו את ה5, 4 ו3 כאן. ובעצם, כשאתם מניחים את ה5, אתם בעצם מניחים את ה5, אתם מניחים אותו כאן. ואת ה3, אתם מניחים כאילו זה 4. ואז יש לכם 2 קלפים ביד, שהם 3 ו2. אוקיי, אז ככה זה נראה. 5, 4, 3, וכאן יש לי את ה2. אתם אומרים להם שיש לכם את ה2, אבל יש לכם גם את ה3 וגם את ה2. אז אתם לוקחים את כל החבילה, אומרים להם, נשאר לי ה2, אני אשים את ה2 כאן, ואז אתם אומרים, לא, בעצם ניקח את ה2, נשים אותו במיקום השני. סליחה, לא בחבילה, במלכים. אתם שמים, ואז אתם אומרים להם לשים אותו במיקום השני. שמים במיקום השני, סוגרים, בינתיים ה2 למעלה, וכאן אתם סוגרים את ה3. סוגרים, אברקדברה, זזי בזזי, לא משנה, 2 קפץ. עכשיו כבר ה3 מוכן לכם, אתם פשוט לוקחים את ה3, וזה בעצם 4, אבל אתם אומרים שזה ה3, שמים במיקום השלישי, וכאילו ה3 קופץ. עכשיו כאן אתם אומרים להם שיש לכם את ה4, צריכים לשים במיקום הרביעי, אבל בינתיים כאן יש את ה5. אבל כאילו עכשיו זה 4, אבל מה אתם צריכים לעשות? מכיוון שה4 לא כאן, ה4 כאן, מה שאתם עושים זה אומרים להם, תראו, אתם יכולים, יש לי כאן 1, 2, 3, 4 קלפים, אבל תראו איך אני עושה. 1, 2, מעלה את ה4, ככה זה נראה. 1, 2, 3, 4 קלפים, ו4 כמובן למעלה. או שאתם יכולים פשוט ככה. ועדיין יש לי כאן את כל המלכים, אתם אומרים. רגע. סליחה על הפרעה. אבל תראו אחרי זה אתם מראים להם או ככה איך שעשיתי לכם, או נגיד יש לי מלך, או יש לי גם את כל המלכים, מלך ראשון, מלך שני, מלך שלישי ומלך רביעי. ואז אתם כבר מעלים את המלך הזה,
ואז כבר כמובן 4 נמצא למעלה, אבל לדעתי הדרך הזאת יותר קלה. 1, 2, 3, רגע, 1, 2, 3, 4 קלפים. עכשיו 4 כבר מוכן למעלה, לוקחים את 4 וזה בעצם 5, שמים אותו במיקום הרביעי, 1, 2, 3, 4, מלכים, סוגרים, 4 קפץ. עכשיו 5 במיקום השלישי, 1, 2, 3. מה שאתם עושים זה אותו פעולה, רק את הקלף השני אתם מעלים. 1, 2, 3, 4. 5 כבר מוכן, רק שאתם לוקחים את 5 אתם אומרים להם, וזה בעצם האס שהם לא יודעים עליו, ואז אתם שמים במיקום החמישי, ובעצם מיקום החמישי זה בסוף. אנחנו לא רוצים לעשות ככה, אנחנו רוצים לעשות ככה, לזרוק את הכל על 5, על האס כאילו, שהם לא יודעים, ואז לעשות ככה, זה ב5, ועד שהם כבר מתפעלים, מהר תורידו קלף למטה, או שפשוט תעשו את התרגיל הזה, שתיקחו קלף אחד, כאן, תקפלו אותו, ואז תכניסו לכאן. כאילו, האס לא למטה. תכלס האס למטה, אבל אתם יכולים לעשות ככה מהר, או שאתם יכולים לעשות ככה את הקלף אחד לפני, ככה, אז לקפל אותו בשקט, נכנס למטה. אבל כמובן עושים את זה מהר, ככה. אתם באים, מכינים את זה, שמים את הקלפים בעצם הם מסתכלים, ואז אתם עושים דאבל ליפט על הקינג טילטה, על הקלף שלכם ועל הסלה, ואז אתם פשוט 1, 2, 3, 4 קלפים, ולמי שזריזות ידיים וטוב בהחזקת קלפים, אז יכול לעשות ככה, 1, 2, 3, 4 קלפים, אבל זה לדעתי זה לא טוב, כי פתאום יכול להתפקשש, אבל אני די מצליח. 1, 2, 3, 4 קלפים, זה קשה, אבל לא נורא. טוב, זה הסוד של מעלית השטן, מקווה שנהנתם. אם תרשמו לערוץ שלי, אם אהבתם את הקסמים, תעשו לי לייק, סאבסקרייב, קומנט, וניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.